כשהזוגיות שלכם מרוחקת וקרה, זה אומר שאיבדתם את החמלה, אבל לא כלפי הצד השני, אלא כלפי עצמכם. כי אדם שלא מרחם על עצמו ושופט את עצמו כל הזמן, לא מבין למה הוא עושה את זה. ואז האכזריות שלו כלפי הצד השני מתבטאת בריחוק, באטימות, בקרירות. אבל אם אדם פתר עם עצמו כמה צללים והחלים מטראומה ומכל מיני מצוקות שהיו לו, או צרכים שלא קיבל אותם בזמן הילדות, הוא או היא יכולים להבין את הצד השני, ולא להגיב באימפולס או בחוסר רגש. הרי זה לא הזוגיות, אלא הפרשנות שלי למצב הזוגי. לדוגמה, אני יכול לפרש את נור כאישה מעצבנת, רגישה יתר על המידה וקצת קרצייה. Yeah, right. רק בגלל שהיא קצת מביעה רגשות, למשל, למשל כלפיי, והיא מנסה שאני יביע כלפי הרגש. אבל אם אני מרוחק וחסום, רק ממגננה פנימית שלי שאומרת, אני פגיע כשאני חשוף רגשית, ואני לא רוצה את זה, כאן נוצר המרחק בינינו, כי אני לא מודע לאימפולסים שלי, ואני גם לא מודע לעצמי. אז בואו נתחיל באימפולסים. אימפולסים זה אינדיקטור לצד האפל שיש בנו, שאותו מאוד קשה לנו לפגוש, אבל הוא יוצא החוצה רק במצבים של לחץ, של סטרס, של חוסר אונים. ואם האימפולס שלי הוא להתרחק ולא להיחשף, ואני גם חוטף בנוסף ביקורת על זה שאני בן אדם קר, וזה מעצבן אותי, אני שואל איך זה גורם לי להרגיש. לי זה גרם להרגיש שאני מקולקל, כי נורא הייתה אומרת לי זה כל הזמן. או חוסר אונים להתמודד עם אדם כמו נור, למשל, שהיא בעלת יכולות רגשיות הרבה יותר גבוהות מאשר מה שהיה לי. זה גרם לי להתבייש שאני לא כמוה, שאני לא מספיק ראוי לזוגיות, ואולי גם לא לאהבה. אבל זה בגלל שלא הבנתי איך אני מרגיש, ולמה אני מרגיש בצורה הזו. והדרך שלי להבין הייתה לשאול את עצמי, איך אני בכלל תופס את עצמי בצורה כזו מבוישת? האם אני מכיר את הרגש הזה? אני מכיר אותו טוב, את החבר האפל הזה שהיה קופץ לי ככה מדי פעם. הוא היה קופץ לי בילדות שלי כשההורים שלי התגרשו. ואז יצרתי את החבר הזה, שמרגיש שאסור לו להיות פתוח או להביע רגש, כי אם אני אעשה את זה, אז אני ממש אפגע. זאת אומרת שאני יצרתי אותו כדי להגן על עצמי, והוא רק רוצה לומר שהוא חסר אונים, ולכן תופס פיקוד ואומר לסביבה, אל תיכנסו אליי. בפנים אני לא מרגיש ראוי וגם לא מספיק טוב. כי כשהרגשתי ככה, קרה לי משהו שגרם לי בעצם להתרחק מכולם, כי זה מאוד כואב מבפנים. וכששאלתי את הרגש הזה מה הוא צריך בפנים, אז התשובה הייתה שהוא רק צריך תשומת לב. וברגע שהפניתי את תשומת הלב פנימה ולא החוצה, החמלה הזו שהיא טבעית לנו בתור בני אדם, בדיוק כמו שאנחנו רואים תינוק בעגלה שהוא בוכה ובא לנו להרים אותו, ככה פתאום הרגשתי כלפי עצמי סוף סוף אחרי כמה עשורים בחיים שלי. עכשיו, אם אני לא אפתח חמלה כלפי עצמי, מי ירצה להיות איתי? ולמה שאני אראה חמימות בזוגיות בכלל?